שלום שוב לכולם וברוכים השבים לסרטונים שלנו בגלים. בסרטון הפעם אנחנו הולכים לפתור תרגיל נוסף על אנרגיה של גלים, ספציפית במיתר חצי אינסופי. אז נתנו לנו מיתר חצי אינסופי ואומרים לנו שהקצה של המיתר מועתק אנכית על ידי כוח חיצוני במשך זמן טאו ועל פי פונקציה כלשהי נתונה F של T. לאחר זמן טאו קצה החוט מוחזק, עקב כך נוצר גל במיתר, אך בהתחלה הוא עדיין במנוחה. אז יש לנו כאן את תנאי ההתחלה בחצי מיתר החיובי. גם פונקציית הגל בהתחלה היא 0 וגם הנגזרת הזמנית, המהירות של פונקציית הגל היא 0. ומבקשים איתנו עכשיו, קודם כל סעיף א', מיצו את פונקציית הגל yx של t. אחרי זה בסעיף ב', מיצו את האנרגיה האגורה במיתר. שימו לב, אנחנו מדברים על האנרגיה הכוללת, גם הקינטית וגם הפוטנציאלית. ולסיום, סעיף ג', מיצו את העבודה שנעשתה במיתר, והראו שהתשובה המתקבלת זהה לזו שהתקבלה מסעיף ב'. אוקיי, אז יש לנו מיתר חצי אינסופי, רק בחלק החיובי של הציר, ויש לנו איזשהו כוח חיצוני, אפשר לחשוב על איזושהי יד שמחזיקה את הקצה של המיתר והולכת להרים ולהוריד לנו אותו, והצורה שבה הכוח החיצוני, במקרה הזה היד, הולכת להניע את קצה המיתר ב-x שווה ל-0, היא בהתאם לאיזושהי פונקציה, כלשהי f של t, ושוב, פונקציה מאוד מאוד כללית, אנחנו לא יודעים מה היא, אנחנו רק יודעים שהיא נתונה לנו. אז כאן סרטטתי לכם איזשהו פולס כללי, איזושהי העלאה של המיתר, אחרי זה הורדה, עוד קצת העלאה והורדה, ובזה בעצם הפולס מסתיים, פרק זמן טאו שבו הפולס מתרחש, ואחרי זה המיתר ב-x שווה ל-0 פשוט ממשיך להיות מוחזק. אוקיי. אז אנחנו הולכים עכשיו לפתור את הסעיפים. הערה חשובה לפני שנתחיל, אנחנו לא נגיע לתוצאות סופיות, כי אנחנו לא יכולים. בסופו של דבר נותנים לנו איזושהי פונקציה מאוד מאוד כללית f של t, אנחנו לא יודעים עליה כלום, ומתוך זה אנחנו נצטרך לבטא את פונקציית הגל ולענות על הסעיפים באופן מאוד מאוד כללי. כן, אנחנו נצטרך לעצור באיזשהו מקום בפיתוח, עם מה שנוכל להתקדם, אבל עדיין הדרך שבה נעבוד זה הדרך הכלי הזה של אנרגיות. אוקיי, אז קודם כל אנחנו רוצים להמיר איכשהו את הדיבור על הפונקציה הזאת f של t והכוח החיצוני למושגים שאנחנו כבר מכירים. אנחנו יודעים איך לעבוד עם מיתר חצי אינסופי, אנחנו יודעים איך לעבוד עם מיתר אינסופי שיש איזשהו פולס שמתקדם בעקבותיו. אנחנו לא באמת יודעים איך להכניס את המשמעות הזאת של כוח חיצוני לתוך המיתר, אבל אנחנו יכולים לעשות איזשהו משחק. הרי מה שקורה בחצי החיובי של המיתר, זה פשוט נוצר איזשהו פולס בקצה שלו וממשיך להתקדם בכיוון החיובי. לא באמת אכפת לנו מה יוצר את הגל שם. לא אכפת לנו אם זו יד שיוצרת את הפולס הזה, או שבעצם יש לנו עוד המשך של מיתר בחלק השלילי, ובחלק השלילי הזה יש לנו איזשהו פולס של גל, שעכשיו התקדם לחלק החיובי, וזה מה שיוצר את הגל בחלק החיובי. אז אנחנו הולכים לעשות את אותו הדבר שעשינו בתרגילים קודמים עם מיתר חצי אינסופי, לעשות לו השלמה לצד השלילי עד למינוס אינסוף, וברגע שיש לנו מיתר אינסופי כזה, אנחנו פשוט נמיר את הפולס הזה, f של t, לאיזשהו פולס של גל שמתקדם לנו במיתר, והוא זה שיוצר את התנועה בחלק החיובי של המיתר. אוקיי? אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה קודם כל להניח ש את המיתר שלנו שמתקדם עד לפלוס אינסוף אנחנו נשלים גם בחלק השלילי, ובמקום שתהיה לנו יד או איזשהו מקור כוח חיצוני אחר שיעשה לנו פולס, אנחנו הולכים להניח שיש לנו איזשהו גל בתוך החלק הזה של המיתר שיתאים לפונקציה הזאת f של t. אוקיי? מבחינתנו זה אומר שאם זה x שווה ל-0, אנחנו מניחים שעכשיו בחלק השלילי כאן יש פולס כזה. אני אעשה את זה קצת יותר דומה. אוקיי, עכשיו שימו לב. אם הפולס הזה עכשיו יתקדם לי לכיוון החיובי של המיתר, מה יקרה לי בנקודה x0? היא תעלה, תרד, תעלה עוד קצת ותרד חזרה. בדיוק אותו הדבר אם אני מסתכלת על היד שלי שעוקבת אחרי הפונקציה f של t, נכון? היא הייתה מרימה, מורידה לי, מעלה עוד קצת ושוב מורידה את הקצה. זאת אומרת, אם אני שומרת על קשר בין הפונקציה f של t לבין הצורה של הפולס הזה, מבחינתי המקרים שקולים, אוקיי? לא אכפת לי אם מה שיצר לי את הגל בחלק החיובי זה יד, איזשהו כוח חיצוני אחר, או פשוט פולס שכבר היה קיים במיתר בחלק השלילי שלו.
ועכשיו הוא מתקדם לכיוון החלק החיובי. עכשיו, יש לנו קשרים כמובן באמת בין F של T שנתונה לנו, לבין הגל שיהיה צריך להתקיים במיתר כדי שהמקרים יהיו מקבילים. אז קודם כל, אנחנו יכולים לדבר על זה שקצה הפולס של הגל המרחבי הולך להיות במינוס C טאו. למה? כי מהירות ההתקדמות של הפולס זה C. אנחנו יודעים שהרוחב הזמני של הפולס הזה, כמה זמן הכוח החיצוני עובד על המיתר שלנו, הוא זמן טאו. אז בסך הכל המרחק במרחב של הפולס הזה צריך להיות C טאו. ואנחנו הולכים עכשיו גם לנחש איזושהי צורה מאוד מאוד כללית עבור פונקציית הגל שלנו, בדומה לפתרון דלמבר שאנחנו מכירים. אבל הפעם אנחנו יודעים שיש לנו אך ורק פולס שמתקדם ימינה. אוקיי? אנחנו לא צריכים לקחת גם את הפתרון שמתקדם ימינה וגם את הפתרון שמתקדם שמאלה, כי אנחנו בהכרח יודעים שהבעיה שנתנה לנו היא כזאת שבה יהיה לנו איזשהו פולס שרק יתקדם לנו לכיוון המיתר החיובי. אין לנו משהו שמתקדם מהכיוון המיתר החיובי לשלילי. אז בסך הכל ננחש איזשהו פתרון מאוד מאוד כללי y של x ו-t שאלך לפי איזשהו פולס g של x מינוס ct. אני בכוונה כותבת כאן g כדי לא לבלבל עם f, אבל אנחנו רוצים להבין איך לקשר את הניחוש הכללי הזה של פולס שמתקדם ימינה לפונקציה הספציפית f של t שנותנים לנו כאן. אז קודם כל, אני יודעת שאני ארצה להגיע לצורה של פונקציה שתלויה רק ב-t, אז אני ארצה קצת לשחק כאן עם הצורה של הארגומנט כדי שיהיה לי קל לראות איך זה הולך לקרות. אז קודם כל אני הולכת לדבר על זה שפונקציה של ארגומנט פנימי x מינוס ct, זה בדיוק כמו לדבר על פונקציה של ארגומנט פנימי של מינוס c, שמכפיל לי את t מינוס x חלקי c. עכשיו, מכיוון שמינוס c זה סתם קבוע, ומה שמעניין אותי זה רק הארגומנט של הפונקציה, אני אדבר כאן על איזושהי פונקציה g של ארגומנט פנימי t מינוס x חלקי c. אוקיי, עכשיו, החלוקה הזאת של x ב-c, זה בדיוק מה שמעביר לי את הפונקציה הזו של הפולס f מתלות בזמן t, לבין איזשהו פולס של גל מרחבי שתלוי ב-x. אוקיי? אז כמו כן, גם נסתכל, אם אנחנו מסתכלים רק על הנקודה x שווה ל-0, על הקצה, מה שהקצה הזה הולך להרגיש, זה פשוט את הפונקציה הזאת f של t, נכון? את העליית, הירידה, העלייה וכו'. ואותו דבר גם הקצה שלנו כאן, מה שהוא ירגיש ב-g, זה את g של t. ושוב, זה הולך להיות העלייה, הירידה, העלייה הזאת שוב וכו'. זאת אומרת, g של t, היא אותו דבר כמו f של t. נכון? אם אני מסתכלת ספציפית על x שווה ל-0, g של t זהה ל-f של t. ובעקבות זה אני הולכת לבנות כאן איזשהו ניחוש. אנחנו תכף נבדוק שהוא באמת נכון ומקיים לנו את כל התנאים הנדרשים בבעיה. אבל בסך הכל מה שאני הולכת לטעון כאן זה ש-g של t שווה ל-f של t. ספציפית אם אנחנו מסתכלים על x שווה ל-0. ולכן אני הולכת לנחש שגם התוספת הזאת של מינוס x חלקי c לארגומנט הפנימי הולכת להיות תקינה, ובסך הכל הניחוש שלי לפונקציית הגל y של x ו-t הולכת להיות f של t מינוס x חלקי c. אוקיי? התחלתי עם איזשהו ניחוש של פולס כללי שמתקדם ימינה, ומתוך הסתכלות על הנקודה x שווה ל-0 באופן ספציפי, אני רואה שיש קשר בין g לבין הפונקציה הזאת שנתונה לי f, ואני הולכת לבדוק את הניחוש הזה, שבעצם g היא פשוט f, ואני יכולה גם להכניס את הארגומנט הפנימי הזה, t מינוס x חלקי c, פשוט פנימה. אוקיי? אז זה הניחוש שלי, ועכשיו בוא נוודא שבאמת הוא מקיים לי את כל התנאים הנדרשים לי פה בבעיה. אז אני הולכת לבדוק כמה דברים. דבר ראשון, אני הולכת לבדוק שתנאי ההתחלה שנתונים לי ב-t שווה ל-0, מתקיימים. והדבר שני, למרות שתכלס אנחנו כבר קצת הראינו את זה כאן, אנחנו נבדוק שב-x שווה ל-0
באמת קצה החוט עוקב לנו אחרי הפונקציה FT ממש, שזה מה שהיה קורה גם אם היינו מדברים על יד או כוח חיצוני אחר, שהיה מזיז לנו את הקצה X שווה ל-0 בהתאם לפונקציה F של T. אוקיי, אז תנאי ראשון, אנחנו רוצים לוודא ש-Y ב-X גדול מ-0 ו-T שווה ל-0, באמת שווה ל-0, כמו שיש לנו כאן בתנאים. אז בואו ניקח ממש את הניחוש שהסתכלנו עליו. אז הפונקציה F ב-T שווה ל-0 היא פשוט מינוס X חלקי C, וספציפית, אם אנחנו מסתכלים רק עבור X גדול מ-0, אנחנו בעצם מסתכלים עכשיו על המקרה הזה שיש לנו כאן, על המיתר האינסופי, וזה שיש לו פולס מ-X שווה ל-0 עד מינוס C טאו, שהוא ממש תמונת הראי של הפונקציה F של T עם איזושהי מתיחה בהתאם למהירות התקדמות C. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים עכשיו כאן על המיתר הזה, בזמן T שווה ל-0 זה ממש התמונה, יש לנו את הפולס שהולך להתחיל להעלות לנו את הקצה X שווה ל-0, ואני מסתכלת רק על התחום החיובי. האם יש לי כאן איזשהו גובה למיתר? לא, הכל שווה ל-0. מה שאומר שאם אני מסתכלת על X גדול מ-0, בזמן T שווה ל-0, באמת אני מקבלת 0 כמו שנדרש ממני בתנאי ההתחלה הנתונים. אז תנאי ראשון מתקיים. עכשיו בואו נבדוק תנאי שני על המהירות של הגל, על המהירות של המיתר. סליחה. אז שוב אנחנו הולכים לדרוש שמהירות המיתר ב-x גדול מ-0 וב-t שווה ל-0, יהיה שווה ל-0. אז בשביל זה אנחנו רוצים עכשיו לגזור את הניחוש הכללי שקיבלנו, כאשר הנגזרת של דו F לדו T של T מינוס X חלקי C, זה בדיוק כמו לגזור את דו F לפי הארגומנט הפנימי המלא, או במילים אחרות זה שווה ל-F טאג של T מינוס X חלקי C. ועכשיו, אם ספציפית אני מסתכלת על החלק החיובי של המיתר, ובזמן T שווה ל-0, מה שאני אקבל זה ש-Y דוט יהיה שווה ל-F טאג של מינוס X חלקי C. וכאן שוב אין לנו שום גובה בחלק החיובי של המיתר, הכל גובה אחיד ששווה ל-0. כמו כן, מכיוון שיש לנו כאן מקרה פיזיקלי בו מתחילים להניע, או יותר נכון להגיד, הקצה ב-X0 מתחיל לנוע רק מ-T שגדול מ-0, לא יכול להיות לנו שינוי חד מדי, נכון? לא יכול להיות שברגע T שווה ל-0 ממש אין לנו שום תנועה, ואז פתאום מהירות שבעלת ערך הרבה יותר גבוה. זאת אומרת שגם הנגזרת הזמנית כאן חייבת בהכרח להיות שווה ל-0, או הנגזרת השלמה של F, וגם זה שווה לנו ל-0. אוקיי? אז זה גם תנאי שמתקיים לנו. והתנאי השלישי שהשתמשנו בו בכלל כדי לנחש את הפתרון שלנו, זה העובדה שנדרוש שהקצה X0 חייב לעקוב אחרי הפונקציה הנתונה F של T. שוב, בואו נסתכל על הפתרון שלנו Y בנקודה X שווה ל-0 ועבור כל זמן שהוא. זה נותן לנו את F של T ממש, ולכן התנאי שלנו מתקיים, נכון? הקצה ב-X שווה ל-0 עוקב ממש אחרי הפונקציה הנתונה שלנו F של T, וזה גם תנאי שמתקיים. בסך הכל, הניחוש שלנו יתאים כדי לפתור את הבעיה כאן, וזה בעצם פונקציית הגל y של x ו-t. שוב, לא מצאנו אותה באופן מפורש, אבל בהינתן פונקציה כלשהי f של t, אנחנו יודעים שזו גם פונקציית הגל שלנו, כאשר הארגומנט הפנימי של f זה t מינוס x חלקי c, ולא סתם t. אוקיי, אז בזה סיימנו את סעיף א', ועכשיו אנחנו יכולים לעבור לסעיף ב'.